דוקטור קובי מיכאל, שלום, לילה טוב לך. ערב טוב. חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, לשעבר המשנה למנכ״ל המשרד לעניינים אסטרטגיים. אני הולך איתך רגע צעד אחד אחורה לתחילת השיחה שלי עם נועם אמיר. מה המשמעות ההודעה הצפויה הזאת של הנשיא טראמפ למתיחות שקיימת כאן באזורנו ממילא? תלוי מאוד בתוכנה. אבל גם אם נניח יודיע מחר הנשיא טראמפ באופן דרמטי, כמו שהוא מאוד אוהב, שהוא איננו מתכוון, שהוא מתכוון לסגת מן ההסכם או להפעיל את הסנקציות, במקרה הזה סנקציות שקשורות לנושא של אנרגיה, אני לא בטוח שהתגובה האיראנית תהיה מיידית. יהיה חוסר סביעות רצון ויהיו ביטויים מחאה, אבל אני לא בטוח שהאיראנים ימהרו להגיב והם יבנו על כך שהחברים האחרים ששותפים להסכם נשארים מחויבים להסכם. אבל הדבר הזה בהחלט ייתן את אותותיו, במידה ואכן זאת תהיה החלטתו. אני מנסה לרגע שננסה להיכנס לראש האיראני ולנסות להבין האם התגובה שלהם נגד ישראל בהמשך לאותן תקיפות בסוריה שמיוחסות לישראל, היא נגזרת באיזשהו אופן מההחלטה צפויה של הנשיא טראמפ. אני לא משוכנע. אני לא משוכנע בעניין הזה. אני חושב שהסיטואציה כאן היא סיטואציה מאוד מורכבת, שבה האיראנים נקלעו לפינה שמחייבת אותם לאיזושהי תגובה לאור רצף של אירועים בחודשיים האחרונים או קצת יותר, והם מחפשים גם את ההזדמנות וגם את המטרה שתשרת שתי רצונות או שתי מטרות שלהם. האחת זה שתהיה כאן תגובה איראנית, והשנייה שהתגובה לא תהיה כזו חריפה שתתפרש כאצבע שנכנסה או חדרה עמוק מדי לעין הישראלית, קרי שלא תוביל את ישראל איזושהי תגובה חריפה מדי, כי אין לאיראן איזשהו אינטרס בהסלמה מאוד חריפה של המציאות הזו, בוודאי לא בעת הזו, כאשר הם לא גמרו את התבססותם בסוריה. אני מתעכב איתך לרגע על ההנחה הזו, כי אומרים לנו למעשה שלא לאיראנים ובטח לא לישראל, גם ישראל מצהירה את זה, אין אינטרס כרגע ללכת לקראת איזושהי הסלמה, אבל זה ממש לא מתיישב עם הרטוריקה שאנחנו שומעים, לא מצד האיראנים וגם לא מצד ראש הממשלה נניח. נכון, מכיוון שמתנהלת כאן מערכה בשני ממדים. יש כאן מערכה שהיא בהיבט האופרטיבי, שבו ישראל מנסה לסכל את מאמצי ההתבססות הצבאית של איראן בסוריה, וסוריה מנסה למצוא את הדרך להאיץ את תהליכי ההתבססות הללו ולהגיב על המהלכים הישראלים, וכמו שאמרתי קודם, באופן שלא ייצר את ההסלמה הלא רצויה מבחינתם. והמימד השני הוא המימד התודעתי, שבו באמצעות הרטוריקה הזו מנסה כל אחד מן הצדדים להשפיע על הצד האחר ועל שחקנים אחרים שמעורבים. אל לנו לשכוח שיש לנו כאן את הרוסים בתמונה, שיש להם אינטרס מאוד משמעותי, וכמובן גם שחקנים נוספים. העניין הוא שהמציאות, כמו שאני מבין אותה כרגע, היא כזו שאני לא רואה את האיראנים מבטרים על המוטיבציה שלהם להתבסס צבאית בסוריה, ואני בשום פנים ואופן לא מצליח לראות מצב שבו ישראל מקבלת או מסכימה לרצון האיראני הזה או למציאות שאיראן מנסה לכפות או לעצב בסוריה. ולכן בהחלט יכול להיות, בהנחה שהמוטיבציה של שני הצדדים נשארת במפלס שהיא נמצאת, שאנחנו נמצא את עצמנו בסופו של יום בהתנגשות במרחב הסורי. ויש כאן עוד איזשהו מרכיב מדהים שאנחנו גם מתקשים מאוד ללמוד לחיות איתו, וזאת העובדה שהתגובה הזו צפויה משתי מדינות ריבוניות. כלומר, יש לנו גם את אסד בסוריה וגם את לבנון, אפרופו הבחירות שהיו שם היום. בוא נשמע דברים שאומר היום מזכ"ל חיזבאללה נסראללה. הנה. تركيب المجلس النيابي الجديد يشكل ضمانة وقوة كبيرة لحماية هذا الخيار الاستراتيجي ولحماية المعادلة الذهبية الجيش والشعب والمقاومة والتي باعتقادنا هي التي في الظروف الحالية والأوضاع الحالية بالمنطقة وتوازنات القوى الموجودة والتطورات الموجودة هي الوحيدة حتى الآن الكفيلة بحماية البلد. בעצם הוא משחרר את ההצהרה הזו אחרי שכבר מתבררות תוצאות הבחירות בלבנון, שיודע על התחזקות כוחו. רק אז, ואני שואל אותך, מה בעצם תפקידן, גם של ממשלת לבנון וגם של אסד, לכל מה שמתרחש כאן? מוגבל ביותר. דיברת על עניין של ריבונות, אז הריבונות היא לכאורה,
היא ריבונות רשמית דקלרטיבית, אבל בפועל הרי ברור שאסד לא ריבון במדינתו, ועצם שרידותו וקיומו תלויים באיראנים וברוסים, מבלעדיהם אין לו זכות קיום ויכולת להמשיך ולהישרד בסוריה, ולכן יכולת ההשפעה שלו על שני השחקנים הללו היא מוגבלת ביותר, והמשמעות היא שריבונותו מוגבלת ביותר במובן הזה, וכך גם לגבי ממשלת לבנון. זאת אומרת, אנחנו ראינו את הסגה המבישה של חרירי בסעודיה, באותו מעצר ארמון או מעצר כן. בית מפורסם, והאילוץ שלו להתפטר, ואנחנו יודעים בדיוק מי גורם הכוח המשמעותי בלבנון, וזה לא הסונים ולא ראש הממשלה הסוני, אלא חיזבאללה, בזכות הגיבוי האיראני שיש להם, ובזכות העוצמה הצבאית שיש להם, שהיא משמעותית הרבה יותר מזו של הצבא הלבנוני. כן, לוח זמנים מעניין יש לפנינו בימים הקרובים, כאמור מחר ההודעה של טראמפ, בהמשך גם הפגישה הצפויה של נתניהו ופוטין. ולא דיברנו עוד על רצועת עזה. ועוד לא דיברנו על רצועת עזה, שהיא תמיד מטרידה. אני מודה לך מאוד, דוקטור קובי מיכאל, תודה רבה לך שבאת אלינו.